היי, מכירים את זה שאתם מחפשים דירה, ממלאים הרבה שדות מיותרים, או צריכים להזכיר לסוכן שוב ושוב באיזה נכס התעניינתם? אז בניתי מערכת שבאה לפתור את כל זה והרבה מעבר. נתחיל בהצגת הצ'אט מבוסס AI. יש לנו אופציה לבחירת סוכן שנרצה. אנחנו כותבים לצ'אט מה אנחנו מחפשים בשפה חופשית. למשל, דירה במרכז תל אביב 3 חדרים. מתבצע חיפוש בין הנכסים של הסוכן. למשקיעים שבינינו, הבינה מלאכותית מוסיפה לתוצאות אחוז תשואה ושכירות משוערת. כמו כן, המערכת תומכת בעברית. יש לנו מערכת מותאמת לצד של הסוכן נדל"ן, להתחבר אליה. לסוכן יש דשבורד מבוסס GPT שמנתח את השאלות שהלקוחות שואלים בצ'אט, ונותן לסוכן תובנות עסקיות. כל זה מאפשר לסוכן לחדד את ההצעה השיווקית שלו ולפעול בצורה מדויקת יותר. בנוסף, יש אופציות לניהול הנכסים כמו הוספה, עריכה, מחיקה של נכסים ותמונות שלהם. נעבור להסבר לבניית המערכת. Investmate AI בנויה בפייתון עם Fast API ומריצה את כל הרכיבים שלה בתוך דוקר, כולל דאטאבייס PostgreSQL שמוגדר כאימג'. זה מאפשר סביבת עבודה מבודדת, אחידה ויציבה, גם בסביבת הפיתוח וגם בפרודקשן. בנוסף, המערכת משתלבת עם OpenAI לצורך ניתוח טקסט חופשי והפקת תובנות למשתמשים. ניכנס לתוך הזרימה של המערכת ונראה איך הכל מתחבר. נתחיל מהלקוח הרגיל באפליקציה. אצלו אין צורך בהזדהות, זה השלב שבו המשתמש שולח שאלה חופשית דרך ממשק הצ'אט. הבקשה נשלחת דרך שכבת ה-API שלנו, כאן נכנסת לפעולה אינטגרציה עם OpenAI. אנחנו שולחים את הטקסט לשירות GPT שמחזיר JSON עם פרמטרים כמו עיר, מחיר, מספר חדרים וכו'. הנתונים האלה משמשים אותנו בהמשך ליצירת שאילתות מול הדאטאבייס. במקביל, המערכת שומרת את פרטי השיחה בדאטאבייס, כולל מזהה ייחודי, Conversation ID. כדי לאפשר למודל שלנו להפיק תובנות עסקיות ובהמשך ישמש לאפשר דיאלוג עם הלקוח. בשלב זה אנחנו מריצים שאילתת חיפוש חכמה מול PostgreSQL. היא משתמשת בפרמטרים שחולצו מה-GPT כדי למצוא נכסים תואמים ולהחזיר אותם למשתמש. לבסוף, המשתמש מקבל את התוצאות שהוא חיפש בשפה פשוטה ובלי סיבוכים. עברנו לדשבורד של סוכני הנדל"ן. כדי לבצע פעולות מצד הסוכן, הוא נדרש להתחבר באמצעות מנגנון הרשמה והתחברות שמחזיר טוקן בסוג JWT. הטוקן הזה נשלח בכל בקשה של הסוכן ל-API ומשמש אותנו גם לאימות זהות וגם לבקרת הרשאות. כל סוכן רואה ומנהל רק את הנתונים שלו. הסוכן מבצע פעולות קראת על הנתונים דרך ה-API המובטח של המערכת. בעת הוספת נכס מתבצע חישוב הערכת שכירות ותשואה פוטנציאלית באופן אוטומטי. השיחות השמורות מנותחות על ידי GPT והממצאים מוצגים לסוכן בצורה של תובנות עסקיות לפעולה. כדי לאפשר העלאת קבצים בצורה מובטחת ויעילה, מקובל להשתמש ב-Pre-Signed URL של AWS S3. במקום לשלוח את הקובץ דרך השרת, הלקוח מקבל כתובת זמנית שמאפשרת לו להעלות את הקובץ ישירות לענן, עם הרשאות מוגבלות בזמן ובפעולה. למשל, קישור מסוג פוט לצורך העלאה בלבד. בצד השרת נשמע רק הקי של התמונה, בדאטאבייס ולא הקובץ עצמו. אם רוצים לאפשר צפייה, ניתן בהמשך לייצר קישור גט זמני נוסף. זאת שיטה מובטחת, הקובץ לא עובר דרך השרת. היא מהירה. העומס יורד מהשרת והלקוח מדבר ישירות עם AWS. בסקיילביליטי, אין בעיה של משאבים.